לכולם, וכאן אני איתי, ולידי יואב. שלום. וגם אני שכחת לומר היי. תזכרו, אני איתי, יואב לידי הצלם, ואנחנו רוצים לעשות סדרה חדשה שנקראת הבית הכי מפואר בעולם, או בית הזהב. ועכשיו נדליק את כל האורות ונראה את הבית היפהפה שלי. והיום, בהמצאה הראשונה, זה עוזר לך מאוד לבית, אבל מאוד, אני קורא לה המזווה. תראו אותו, הוא מה זה קול והוא מה זה טוב. הוא יורה אוכל, שזה הכי קול, וגם הנורה הכפולה, שעושה גם את הנורה הזאת וגם פותחת את הדלת. טאדאם! עכשיו אני רוצה להכיר לכם את סודות הרדסטון. קודם כל אני רוצה להראות לכם את מערכת הרדסטון התת-קרקעית שלי שאני עומד לבנות אותה. מילי, לפתוח את החדר שלך. תסלחו לי אם אתם שומעים את הצלצול הזה, אבל זה צלצול. בסדר. עכשיו אני רוצה להראות לכם את מערכת הרדסטון. רגע, קשה. מילי, רגע. אני אפתח לך את החדר. מילי, אני אפתח לך את החדר. והלוואי, אבל הלוואי שיכולתי לעשות את קסם הדיימונד, שזה להשתגר הביתה. זה סתם, אבל אם אני אשים רדסטון, אתם תראו שזה לא יהיה סתם, אלא סתם רדסטון. זה לא יהיה סתם רדסטון, זה יהיה רדסטון אלוף, שעוזר מאוד. והנה, עכשיו, עם סודות כוח הרדסטון! טאדאם! בואו את זה. בסדר. רגע, אפשר לעשות את זה ככה, מזה, וזה סתם כיף, תראו את זה. אבל, טאדאם! סיימנו לצלם כאילו? לא, אתם, יואב עדיין. אני רוצה להראות להם דבר מגניב, שייקח לנו קצת זמן. נורת הרדסטון, אני אראה לכם את מפת הרדסטון. כוח הרדסטון גדול ביותר. כוח הרדסטון, בעזרת הכוחות שלנו, של הרדסטון, אנחנו נעשה שכל הבית הזה יהיה וואו. אנחנו לא נעשה את זה שזה יהיה בפנים, אלא אנחנו נשים נורה אחת, וכל הרדסטון שאני אשם עכשיו יאיר. וגם זה קורה. שגם זה קול. תסלחו לי, זה קורה. ואח שלי מפריעים לנו. רודי, עמית, לכו! אני באיזה סדרה! וזה לא החדר שלכם, זה החדר שלי. תראה אבא במשחק החדר שלנו. לא נכון. זה לא החדר שלך! אמא! רוני ועמית מפריעים לי! אז אלה שני האחים המציקנים שלי, סתם. איך אחד קטן והאחות הגדולה, לא, והאחות הקטנה המציקה ביותר בעולם, רוני פדרובסקי. לא, רק רוני. המשפחה שלי לא פדרובסקי. אז תשמעו, בעזרת כוח הרדסטון שלי, אני עומד להפעיל את נורת הרדסטון שאני אשים באמצע. אתה יכול את 4 הנורות שאני אשים באמצע. 1, 2, 3, לא על הרדסטון 3 ו4. אם זה יעבוד לי, תמחאו לי כפיים. לא עבד, אל תמחאו לי כפיים. אבל, תראו זה עשה. אז אנחנו במסקנה שלא שמים יותר מדי רדסטון כדי להפעיל נורה. אז ביי ביי ונתראה בפרק הבא.